ג'ושוע ון אלסטיין הוא בחור אמריקאי בלונדיני תכול עיניים שהפך לסנסציית רשת בסעודיה ובמולדתו ארצות הברית. הסיבה היא סרטונה היוטיוב שהוא מעלה בשנים האחרונות ובהם הוא משבח את המלך הסעודי דאז אבדאללה ומבקר את צביעות המערב. הסרטונים האלה שצברו מיליוני צפיות הביאו את מלך סעודיה ואת קטר להזמין אותו לביקור ממלכתי, הפכו אותו לאישיות הכי מבוקשת באזור המפרץ. הנה קודם כל קטע מאחד הסרטונים שהוא אלה. Let me tell you something about the king. The king of Saudi Arabia, Malik Abdullah, even if he is living that kind of lifestyle, he freaking deserves it. Because he's the only country in the world, with like a handful of the other Gulf countries, the only king to provide his people with free healthcare, free education from K to the PhD level. שכנע אותי. גרצת המפרץ לליטני אלון. שלום, דוקטור מיכל יערי, מומחית למדיניות הסעודית, אוניברסיטת תל אביב, האוניברסיטה הפתוחה, לילה טוב. ערב טוב. קצת האיש הזה, נער קולג' ממוצע, אבל לא. נכון, יש לו סיפור חיים בהחלט מפתיע. הוא נולד לאם טורקיה, לאב אמריקאי ששירת בבסיסים של חיל האוויר. הוא נדד בעצם בין הטורקיה לבין ארצות הברית. ומה שמעניין אצל הבחור הזה זה מה שהוא לא. הוא לא דובר ערבית מלידה, הוא לא חי בשום מדינה ערבית עד שנות ה-20 המוקדמות. ובעצם הוא נחשף לכל הפן... הוא בן 25 היום. כן, נכון. הוא נחשף לפן המוסלמי שלו במיוחד אחרי אירועי ספטמבר 11, כשבעצם אז הוא הרגיש חוסר שייכות. מצד אחד הוא היה לבן מדי בשביל להיות מוסלמי בארצות הברית, ומן הצד השני האמריקאים תקפו אותו על המוסלמיות שלו. לימים הוא התחיל ללמוד בטקסס, ושם הוא התחבר לחבורה של סטודנטים סעודים. הוא התאהב בממלכה, בסטודנטים הסעודים, והוא החליט להתחיל לחקור את הנושא הזה. הוא למד את הניב הסעודי מעבר לערבית, ואז ב-2012 הוא מחליט להוציא סרטון מהמרתף של בית הוריו, ובסרטון הזה בעצם הוא מגיב לאמירות שנאמרו אמורית בכל כלפי סעודיה, ואז הוא פורס את משנתו באשר לביקורת של המערב, ושם הוא באמת אומר דברים יוצאים מן הכלל. למשל, הוא אומר, אתם צריכים להודות לסעודים על זה שאתם יושבים היום ומדברים אנגלית, כי בעצם הנפט הסעודי הוא זה שאפשר לאמריקאים לתקוף את הנאצים. אם לא היה את הנפט הסעודי, הייתם היום מדברים גרמנית. הערבים הם אלה שהמציאו את האלגברה, ואם לא היה אותם, היינו היום ממשיכים לחכך אבנים כדי להפיק אש. כל מיני דברים שנשמעים לנו היום קצת מגוחכים. אבל מה שמדהים בסיפור הזה זה שכשהוא מעלה את הסרטונים האלה ב-2012, אף אחד בארצות הברית כמובן לא מתעניין בהם, זה לא אישיו, אבל מהר מאוד הם תופסים תאוצה בתוך סעודיה, ואז הוא הופך באמת ללהיט. ב-2012 בית המלוכה מאתר אותו דרך פייסבוק, מזמין אותו לסעודיה, ולמזלה הגדול הוא מגיע בדיוק בתקופה שיורש העצר של המלך עבדאללה נאף מת עוד לפני המלך, ובעצם הוא מתלווה לכל טקסי ההלוויה. הוא אפילו נפגש עם מי שיהיה לימים המלך סלמן, ובאמת הוא הופך להיות יקיר סעודיה. ועכשיו הקטרים מגלים אותו? ועכשיו הקטרים מגלים אותו, הוא עובר בינתיים לגור בקטר, ובאמת הוא עושה עבודה מאוד טובה למפרציות. זה סוג של, נכון, נער פוסטר כזה לאיך שהיית רוצה שמישהו מהרב שנחשף לאסלאם, ככה היית רוצה שהוא ידבר ויתנהג, וזה מן סוג הפנים שהיית רוצה שיוצגו כלפי חוץ, נכון? הוא בעצם קובל על כל ההסתכלות המתנשאת והביקורתית של המערב. הוא טוען, אתם מבקרים את הסעודים בלי שאתם בכלל נפגעתם. אני רואה 20 סעודים ביום, אני מכיר את התרבות שלהם, ובזכות זה שאני מכיר אותם, אני התאהבתי בהם. אז הוא אומר, צידוק לזה שלנשים אסור לנהוג. אתם פשוט צריכים להכיר סעודים כדי להבין את הצידוק הזה. אז לא, דווקא בעניין הזה הוא אומר אמירה מעניינת. אתם מבקרים את הסעודים האופן שבו הם מתייחסים לנשים, אתם שוכחים רק שאירלנד ובריטניה ממוקמות במקום החמישי והשמיני באלימות במשפחה. עכשיו, אני לא יודעת אם הנתונים האלה נכונים או לא. זה לא משנה. כן, אבל זה לא משנה בדיוק. יש לו אמירות מאוד נוקבות, הן נשמעות כמו עובדות שאי אפשר להתווכח עליהן. מה אנחנו כן, אבל חשוב שאנחנו נלמד מהמקרה הזה. יש מידה רבה של אמת בדברים שלו, שיש צביעות ומוסר כפול ביחס של המערב כלפי סעודיה. ולמה אנחנו מתכוונים? נוח לכם מאוד לבקר אותם בכל מה שקשור לזכויות נשים, ובכלל ההוצאות להורג, והאלימות כלפי האזרחים שמתנגדים לשלטון, בזמן שאתם בעצמכם מנהלים קשרים ענפים, בעיקר קשרים חריים וביטחוניים עם המדינה הזאת, ואנחנו לא ראינו מדינה אחת שביטלה את הקשרים שלה עם סעודיה בגלל זכות האדם שם. אז לפני שאתם מבקרים אותם, בואו תבדקו בציציתכם, כפי שנאמר. זה בקליפת גוז נדמה יחסי הערב והמזרח התיכון כולו. דוקטור מיכל יערי, תודה רבה. בשמחה, לילה טוב. אנחנו רוצים להפסקה, אחר כך מוקי יבחר איתנו שיר לילה.